הכניסו אותה שם או לא? Zaya aktivitishko. Tei, tik. Zaraveno, mocno. האחריות לביצוע המשימות באופן מושלם, תוך שמירה על הערכים אשר רכשתם מבית וחיזקתם בצבא. מעמד זה, בו אתם מקבלים את הכומתה החומה, הוא אמנם סמלי, אך מגלם בתוכו תעצומות נפש, גבורה, אומץ לב, שמחה ועצב, שחוו ועיצבו דורות של לוחמי גולני במלחמות, בשגרה ובאימונים. תודה. מורד. לנו מרגוע במלוך אמצע לי נחמה ומוכרח אני לגוע בעצבים באדמה לקטוע באותה הדרך בתוך פריחה הכרתומים ולהיות כל כך הדרך ולפרוח ערב הגשמים. אני מבקש מכולם לתת הערב הטקס. משפחות יקרות, מפקדי ולוחמי החטיבה, חיילי מחזור אוגוסט 9. היום מסיימים אתם את פרק הכשרת הלוחם ומצטרפים בגאווה לשירות הלוחמים שלכם. חזית, שוב. נזרי יחטיב את נשקו. תיק. נזר אבל לנוח, מוד נוח. לשירת התקווה. נזר אבל לדו. נזר דום. נזרי דגל את נשקו. דגל, שיק.